עסקה יכולה ליפול על שטויות. אז בדיוק פה בא לידי מקום המתווך שיודע לעבוד עם אנשים כמו שי. באמת הראשונים שהכנסנו אותם למשא ומתן, גם בסוף סגרנו איתם את העסקה במחיר מאוד מאוד קרוב למה שביקשתי. רציתי למכור את הנכס שלי על מנת להשתדרג במגורים. הכרתי את שי מקודם, הוא תמיד עשה עליי רושם של אדם רציני ומתווך רציני. אני מרגיש שאני יכול לסמוך עליו. הרגשתי שאני עומד מול בן אדם שהוא מבין אותי, מבין מה חשוב לי, והיה לי נורא נעים וכיף לעבוד איתו. היה תיק לקוח, ונתן לי רשימה ארוכה מאוד של שאלות, מה אני רוצה, מה הנקודות החזקות בנכס שלי, מה הנקודות הפחות חזקות בנכס שלי. ראיתי את השיווק שהוא עשה, וכל הערוצים שהוא עובד עליהם, והוא מקדם את הנכס שלי ספציפית. לפני שהקונים נכנסו, אז הוא סידר את הבית, להוריד תמונה, עם להוסיף עציץ, עם שהבית יהיה מאוד מחירתי, וזה עשה את העבודה. תוך זמן של חודשיים בערך, זה התכנס למחירה בצורה מאוד מאוד חיובית.